بيخلقوا كتب بكيس فريد شتنوي ونشوم دبريا أمروي نشوم دي تيرب ونحن ده يتر مخرج نشوم دي أسير אבל גם בנתונים אנשים עוד אצילס, כגון רשבי ורבני נסבא. כל מה שיותר גבוה, יותר כולל. מה זה נשום הקלוליס? נשום הקלוליס היא כל... הוא דמרי שם כולל כל, נשום עושה סוף כל הדוי. ינקו ויני כולל כל, נשום שיפר די ינקו, שיפר דו, שיפר דו, דמרי שם. אחי מתפרד, לאנפים מספרדים, שישים ריבה, יש אחרי גם נציצה, שהם פרוטים. אז כל מה נשום יותר גבוה, מה זה רב? זה נשום הקלוריס, זה כל הנשומות. אז יש צד גיסוד אילם, שזה הנוסי הדואר, זה כל הנשומות, ויש כאלה, יש גם פרטים. יש הראש, הוא כל הגוף, יש, כל עבר יש לו ראש. שיח, כל נשומות ישראל, עד סוף קרה, עוד המראשון, עד סוף קרה דואר. כל רב הוא ראש לחסידים שלו. אחרי כן נשום שכל כולם, גם את האנשים האחרים. הוא יתבייס נסיים, למשה רבני. יתבייס נסיים, כל שייבר יש לנו עושים. למשה רבני, הוא כאלה כולם. אם הם כפופים בפועל זה לא משנה, אבל זה המציאות, הם קבלים חיות משם. אפילו לא יודעים. שאלת רבו כותב בתני פרק בייס, לא איפה של אחריים. שמעתי סיפור, זה לא בזמן עצמא צדק היום. עזר שישיבה לתאי שלו לגלדים, 16 שנים, המון שנים. בך הוא נרד ללד, עזר עשה ברית, שמחה גדולה. אז הוא דיבר, ברוך השם נרד ללד, ולהייתי זקוק להגיע לאיזה רבא. אבל הוא טעה, כי השפוע מגיע, את הוא יודע או לא יודע, השפוע מגיע מהראש. הראש אלף ויסוע, משם מגיע השפע, כמו הרגל מקבל מהראש, כן? כך בנוי עם ישראל, כל משליים לה. וכל מגיע מהראש. אז יש צדיק יסוד אלה, מחד, שהוא הראש, משום מגיע כל השפעות. חנינה בני די לו בקו חרים, כן? כל הלמניזם בשביל חנינה בני, אז כך דבר שם עוד שם טוב. בשביל חנינה בני, זה השביל. חנינה, הוא הבחים על דוי סוי צדיק הדור. בשביל שלו, כל הלמניזם, כולם מקבלים ממני, דרכוי. יודע או לא יודע, זה לא משנה.